אני חושב שכדאי שנמהר לבית של גרנדמה, לפני שחטפני ינסה לגנוב את הסל עם המטעמים, דורה. מה הדרך המהירה ביותר אל הבית של גרנדמה? נחשוב רגע אחד. מי עוזר לנו בכל פעם שאנחנו לא יודעים לאן לפנות? מפה! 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 אתה צודק! אתם תעזרו לי, ילדים. מוכנים לבדוק במפה מה הדרך הכי מהירה לבית של גרנדמה? תגידו מפה עכשיו. תגידו מפה! תגידו מפה! כדאי שתגידו את זה עוד פעם. אם תצטרכו מקום למצוא, בשביל זה אני כבר פה, אני מפה. אני מפה, אני מפה, אם זה רחוק או כאן ליד, אני אקח אתכם מיד, אני מפה! אני מפה, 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 אני מפה! דורה ובוץ רוצים לדעת מה הדרך הכי מהירה אל הבית של סבתא כדי שהם יוכלו לתת לה את הסל עם המטעמים ולגרום לה להרגיש טוב יותר. אז אני יודע מה הדרך המהירה ביותר אל הבית של סבתא. כדי להגיע אל הבית של סבתא, צריך קודם כל לעבור מעל הגשר המתנדנד. ואז צריך לחצות את נהר הצבים הכחול. וככה מגיעים הכי מהר אל הבית של סבתא. טוב, אז תגידו לדורה. גשר? נהר? הבית של סבתא שוש! תגידו יחד איתי. גשר? נהר? הבית של סבתא שוש! גשר? נהר? הבית של סבתא שוש! גשר? נהר? הבית של סבתא שוש! איך מגיעים אל הבית של סבתא? גשר? נהר? טרטלס! הבית של סבתא! קודם עוברים מעל הגשר המתנדנד. אז חוצים את נהר הצבים הכחול, וככה נגיע אל הבית של סבתא שוש. תודה לכם שעזרתם!